אתה ציירת את זה? סתם. נו, תביא את זה. מה? מה סתם? זה ממש יפה. מה יש לך? אז נו, נחמה, נחמה, זה מחמאה על התביא. נו, טוב, תודה לקבל מחמאה, מיסטר זעפני. מה, זה ממש יפה. למה אתה לא עושה עם זה משהו? מה, ועוד אח שלך שהוא במקצוע הזה הרבה יותר... אני בחיים לא אעשה עם זה שום דבר, ואין לי עצבים לזה, ואני לא רוצה עכשיו שתדפדפי בזה, נו. מה הסיפור? סליחה, אני סתם, אני מצייר מדי פעם, סתם, שמשעמם לי זה, וזהו. זה ממש לא סתם, זה ממש נראה טוב. למה אתה לא חושב לעשות מזה מקצוע? כן. לא, לא, אני יותר טיפוס של 9-5. כל האומנות הזאת והחוסר יציבות הזה, זה לא... לא בא לי טוב. אבל מה, למה לא? מה, קצת פלפל החיים שלך? עזבי, הפלפל הזה יכול לשרוף. לא בא לי, אני לא... היום אני מצייר, מעלה לי כל מיני דברים שאני לא רוצה... לא רוצה להתמודד.